טוב זוהר. אתם מאמינים שהגיע הרגע? וואי, אני ממש מתרגשת. ערב טוב משפחות, צוות, חברים ובוגרים. ברוכים הבאים לטקס הסיום של מחזור ס"ה. אנחנו נרגשים מאוד לפתוח את הערב הזה, שמציין סיום תקופה משמעותית עבורנו. היו לנו פה תקופות יפות וגם מאתגרות. צברנו הרבה חוויות. התחלנו את התיכון עם הקורונה, זומים, קפסולות, זוכרים? אני עד היום לא יודעת באיזה קפסולה הייתי. אבל למרות ההתחלה מרחוק, התגברנו והמשכנו במסע התיכון. שנת י"ב שלנו הייתה עמוסה מאוד. טקס פתיחת שנה, סמינר משואה לתקומה, שוק צדקה, משחקי כדורסל, פורים, הפיכה, סמינר קיבוץ, מכינה לחיים. טיול חוליות, טיול שנתי, לימוד מגמות, בגרויות, וגם כאב ראש של צבא ושירות, ועוד הרבה אירועים קטנים וגדולים. עברנו יחד דרך משמעותית בתיכון, וכל אחד מאיתנו לוקח משהו קצת אחר מהמקום המיוחד הזה שילווה אותו בהמשך החיים. שיעור שהתחברנו אליו, מורה שאהבנו, או חברים לחיים. עוד מעט יופיעו חברינו לשכבה במופע מושקע. יש למה לחכות. אנחנו רוצים להודות גם לאדם שעומד בראש המערכת ומנהל את בית הספר שלנו יום יום, יאיר לסלוי. יאיר, אנו מעריכים את העבודה, ההשקעה והמסירות הרבה שלך. את הכוח שלך להוביל את בית הספר קדימה. להעניק, להכיל ולספוג ולדאוג לנו התלמידים. אני מתכבדת להזמין את מנהל בית הספר יאיר לסלוי. תודה רבה, ערב טוב. ראש המועצה מר משה ליבר, חבריי לצוות החינוכי, הורים יקרים, אורחים מכובדים ותלמידים אהובים. תקופה משמעותית בחייכם שהחלה לפני 12 שנה כתלמידים צעירים בכיתה א' בבית הספר היסודי. ליוו אתכם אמא ואבא עם הילקוט החדש והרבה התרגשות וחששות לבית הספר היסודי. מסתיימת כאן הערב כבוגרים של בית הספר בקבוצת יבנה. בפרשת בעלותך שקראנו השבוע, בני ישראל דורשים ממשה אוכל ובשר. המילה חומר חוזרת פעם אחר פעם בפסוקים. משה מוטרד מכך שאינו יכול לספק ל600,000 בני ישראל מספיק בשר ודגים כדי לספק את אהבתם. ויאמר השם אל משה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו, ולקחת אותם אל אוהל מועד והתייצבו שם עמך. תשובת השם מפתיעה בתחילה, כיוון שאינה עונה על הצורך בחומר בבשר. הקדוש ברוך הוא מלמד את משה ואותנו שההתמודדות הנכונה עם החומר היא להגביר את הרוח. העיסוק ברוח, בערכים, בתורה, במצוות, בשיפור יחסים בין אנשים, מאזנת את הצורך בתאווה ובחומר. העיסוק בסיפוק בחומר, איתו התמודד משה במדבר, נכון גם לימינו. גם בבית הספר, באווירת החומר הנהוגה היום בחברה הישראלית שמתבטאת ברדיפה אחרי ציונים, אחרי הישגים שיובילו למשכורת נאה, ניצול שעות פנאי לעבודה מכניסה או לקניות, שופינג. אנחנו השתדלנו שבית הספר ייתן משב רוח, מקום שבו תנשב הרוח, שהלמידה לא תהיה רק בשביל הציון, אלא שתביא לחשיבה, לעיצוב זהות, פעילות חינוכית שאין בה ציונים ואין בה נוכחות, אלא רווח חומרי אחר, אלא שתיצור מודל אידיאלי להתנהגות ערכית, וגם הרבה פעילויות חברתיות כיפיות, שגם כן משפרות היחסים בין התלמידים, יוצרות היכרות מעמיקה יותר, וגם כן שמגבירות את הרוח. תלמידי מחזור ס"ה, אתם שכבה מופלאה, שכבר בכיתה ז' ניבאו לכם גדולות. לאורך כל השנים דרשתם מהמורים רוח וחוכמה, שאפתם לגדולות, הובלתם את חטיבת הביניים ואת התיכון תמיד בצורה מכובדת, בוגרת, לשיאים חדשים. בחצי שנת המכינה לחיים קיבלתם שפע של רוח והצלחתם להפוך אותה להתרוממות רוח. שמתם בצד שיקולים של תלמיד י"ב אופייני, מה אני ארוויח מזה, האם החומר לבגרות, ולימדתם אותנו שיאים חדשים אליהם ניתן להגיע עם תלמידים סקרנים, קשובים שמתמסרים לתהליך חינוכי. והסיום המכובד והמוקיר שלכם
הפיח גם בנו הצוות החינוכי תחושה של גאווה, התרוממות רוח וציפייה לבאות. למעשה החינוכי האדיר שנמשך על פני 6 שנים, מכיתה ז' עד י"ב, ונמשך ימים ולילות, שותפים רבים במשך השנים שהשקיעו בכם ונתנו את מלוא מרצם לחינוך וללמידה שלכם. אני רוצה להזכיר פה את מורי ומחנכי חטיבת הביניים, שהיו איתכם בשנות ההתבגרות הסוערת, בתקופה שרבים מכם עוד לא ידעו ולא הבינו מי הם ומה הם ואיך הם יראו ועדיין לא התפתחו, והם היו לידכם. למורי החטיבה העליונה שלימדו אתכם ידע, מיומנויות והרבה חוכמת חיים, גם תמכו בכם בשעות קשות וצעדו איתכם יחד למיצוי כישרונותיכם הכי טוב שאפשר. אני רוצה להזכיר פה גם את עובדי המנהלה שאיתנו, את אב הבית בני, את אם הבית הילד, את דליה, שדאגו לצורכיכם הפיזיים תמיד בנפש חפצה ולב אוהב. אחרונים חביבים לצוות החינוכי של השכבה, לאבי, להילה, לעקיבא, לאביה, לענת, לסיגל, לעומרי וגל. לספיר כמובן, שצעדו יחד איתכם יד ביד לאורך השנים האחרונות. הייתם חלק מעולמם, אתם לא מאמינים עד כמה. נכנסתם למשפחתם, לחלומות שלהם בלילה. הם בילו איתכם הרבה לילות מחוץ לבית, והכל מתוך רצון להיות מעורבים ומובילים בחינוך שלכם, ובזה הם השקיעו את מלוא זמנם ב3 שנים האחרונות. לעמיתי המנהלים, שנושאים על כתפיהם את בית הספר המפואר שלנו, שעמדו בראש והנהיגו את בית הספר והפנימייה בחוכמה ודעת, תמיד בראייה חינוכית מקדמת ובחשיבה אופטימית. קיבלתם השנה מתנה גדולה, קיבלנו לתיכון מתנה גדולה. תפקיד המנהלת נכנסה שירי טוויטו, שמובילה את התיכון בחוכמה, בהרבה תבונה, והנהיגה אתכם ביד רמה בשנת י"ב שהיא מורכבת ולא קלה תמיד. לאליכין, מנהל חטיבת הביניים, לאיציק, מנהל הפנימייה, ולאורנה המנהלנית. לכם תלמידים יקרים ואהובים, אני רוצה לאחל בסוף שתצאו לשלום ותבואו בשלום ותמשיכו להתפתח ולגדול כל אחד במסלול בו בחר. בית הספר נגמר, אבל הלימודים רק התחילו. אנחנו נפרדים מכם באהבה רבה, בציפייה לשמוע מכם ולעזור בכל דבר, ומחכים כבר לביקורים. ערב טוב לכולם. בשנה האחרונה נכנסה לתפקיד מנהלת תיכון חדשה ומלאת אנרגיה. תודה שירי על האכפתיות, ההבנה וההכלה. תודה על מדיניות הדלת הפתוחה. תודה שלא ויתרת ושמת לנו גבול שהיינו צריכים, מעריכים ואוהבים. תמיד צריך לעצור ולהגיד תודה לאלו שהיו כאן בשבילנו. הם ליוו אותנו לאורך כל הדרך, עזרו לנו מעבר לשעות, לימדו, עודדו, הביאו אותנו להישגים שבלעדיהם לא היו מתאפשרים. אני רוצה להזמין את ירדן לוי ואוריה דידי להגיד תודה בשם כולנו לצוות המורים המקצועיים. לצוות המורים המקצועיים הגדול שלימד וליווה אותנו לאורך השנים, אנו מודים מעומק הלב על התמיכה והאהבה. אנו מעריכים את ההשקעה, המחשבה, העזרה, הלימוד והנתינה הגדולה שלכם. תודה שהייתם כתף תומכת בשבילנו בכל דבר שהיינו צריכים, גם אם זה לא קשור ללימודים. כל אחד ואחד מכם נתן לנו משהו אחר בחיים. תמיד בעשייה גדולה, בדרך נעימה ואווירה טובה. אנחנו מאחלים לכם חופשה נעימה. תודה שהייתם שם בשבילנו לכל עזרה ובעיה. תודה שהייתם איתנו בטיולים, תודה על החיוך שהעליתם לנו בכל שיעור ועל ההכנות לבגרויות שנתתם לנו באופן הכי טוב שאפשר. אנחנו יכולים להבטיח שתמיד נוקיר לכם תודה על הדברים שלימדתם אותנו ועכשיו ילכו איתנו לכל החיים. תמיד תהיו בליבנו ותזכרו לטובה, אוהבים, מחזור סמכי.
הנשמות הטהורות סביבנו ממשיכות עוד לאכול. מבלבל איזה מתעתע, אני לא אתן לזה עוד הזדמנות. אני אשחה אל מול הזרם מקסימום בסוף אמור. המבטים נראים שונים. מי שאהב אותך לנצח כבר לא יאהב אותך לעולמים. אני פוקח את העיניים מסביבי רק שקט מה שהתחיל פתאום לצמוח בבת אחת פתאום נגמר. הנה בואי כבר לטפס עד קצה ההר, לא לוותר, לא לוותר קדימה. שניתן למעלה בסוף כמו אבן נידרדר קדימה, הלאה, הלאה. האנשים למטה מחכים, תעשה להם שלום. חברים איתם זרת הפעם, נזכרו כבר באים לחזור. להצלחה יש אמא וגם אבא, כישלון נשאר יתום. זה הזמן הזה לטובתנו, כך או כך הרי בסוף ניפול. הנשמות הטהורות סביבנו ממשיכות עוד לאכול. הנה בואי כבר לטפס עד קצה ההר, לא לוותר, לא לוותר קדימה, הלאה, הלאה. מי שנמצא למעלה בסוף כמו אבן נידרדר קדימה, הלאה, הלאה. האנשים למטה מחכים, שתעשה להם שלום. קדימה, הלאה, הלאה. מי שנמצא למעלה בסוף כמו אבן יידרדר לתהום. קדימה, הלאה, הלאה. האנשים למטה מחכים, שתעשה להם שלום. ועכשיו, לאלו שהיו פה שעות לא שעות. הכתף התומכת והאוזן הקשבת, שדאגו, התעניינו, חיבקו והכילו. האנשים שעברו יחד איתנו את המסע המשמעותי הזה. אני רוצה להזמין את נציגי הכיתות, להגיד תודה למחנכים שלנו, שבלעדיהם שום דבר לא היה קורה. נעמה ועומר מי"ב 1 של אביה. למורה הכי טובה שיש. הגענו לכיתה י', נרגשות ומצפות לכיתה החדשה. וגם את, מחנכת בפעם הראשונה, מתרגשת לקבל כיתה ועדיין לא יודעת למה לצפות.
את רוב השנה העברנו בזומים ובקושי הספקנו להכיר אותך, אבל הרגשנו שאת הכנסת אותנו לתוך הבית שלך בדרך המסך הקטן. לאט לאט הכרנו מורה מדהימה שהיא גם חברה. בכיתה י"א, אמנם היית איתנו רק מחצית אחת, ולמרות שהיינו חופשת לידה, את בדקת ודאגת שכולנו עוברות את התקופה הזאת בשלום. דאגת לנו כמו אמא. לשנה האחרונה הגענו עם שמחה שהיא גם מעולה בעצב. גם כשחלקנו כבר ביטרנו על הלימודים, לא התייאשת ודאגת שתהיה לנו עזרה בכל דרך אפשרית. חווינו מורה שעובדת הרבה מעבר לשעות העבודה שלה, כדי לדאוג שכל אחת תרגיש חלק מהכיתה. את מכילה, סבלנית, דואגת ותמיד יודעת מה להגיד. למרות שאנחנו לא תמיד עשינו לה חיים קלים, את קיבלת אותנו בזרועות פתוחות. את כל מה שהיינו צריכות לתקופה המבלבלת הזאת. אין אחת בכיתה שלא הרגישה ממך שהיא עולם ומלואו. גם אם קשה לנו, אנחנו לא צריכות להגיד לך, את תמיד תדעי וישר תשאלי במה את יכולה לעזור. היחס האישי שלך לכל אחת עשה את כל ההבדל, ואנחנו יודעות שזכינו במורה הכי מיוחדת שיש. הרגשת את ההשקעה והרצון שלך לעשות הכל כדי שיהיה לנו יותר טוב, ורצינו להגיד לך תודה. תודה על מי שהיית בשבילנו. השארת בנו חותם גדול שילווה אותנו בכל דרך בחיים. בזכותך, חוויית התיכון שלנו הייתה משמעותית, מלמדת ומעצימה. אוהבות אותך המון וכבר מתגעגעות. י"ב אחת. רויטל והודיה, י"ב 2 של ענת. המורה היקרה שלנו. קודם כל אנחנו רוצים להתחיל בתודה רבה. תודה על כל מה שעשית בשבילנו בשלוש שנים האלו, שזה השנים הכי משמעותיות בחיים שלנו. תודה רבה על כל הסבלנות וההכלה שנתת לנו. אנחנו יודעים שלא הקלנו עלייך רוב הזמן, בכל זאת אנחנו כיתת מב"ר. תודה שאת אף פעם לא ויתרת על אף אחד מאיתנו, ותמיד נלחמת על כל אחד ואחד מאיתנו. נלחמת על זה שנלמד, נגיע, נבוא, ובאמת שכל אחד יוציא את הכי טוב שלו ויצא עם תעודת בגרות מלאה. תודה עוד... תמיד עודדת אותנו, הקשבת לצרכים, לקשיים שלנו וגם לחפירות המיותרות. זה לא מובן מאליו, לא יכולנו לבקש מורה יותר טובה ומוצלחת ממך. אנחנו נתגעגע לשירים איתך, לפינוקים ועוגת השוקולד שאת תמיד מביאה בכל שיעור. בלעדייך 3 השנים האלו לא היו נראות ככה. אנחנו באמת מודים על כל רגע שנתת והקדשת עבורנו. בכל זאת, קיבלת חתיכת אתגר. כיתת מב"ר, ילדים מיוחדים כמונו, לא פוגשים כל יום. לא הכי הקשבנו, לא הכי הגענו, לא הכי זרמנו והשתתפנו. אבל בכל זאת, לא ויתרת עלינו ואנחנו מודים לך על זה כל כך. היית דמות מאוד משמעותית עבורנו במהלך 3 השנים שהיינו יחד. נתת בשבילנו כל כך הרבה, אם זה קשור ללימודים, תגבורים, ועד אוזן קשובה והאכלה של כל ילד וילד. באמת, בזכותך אנחנו עדיין כאן לומדים, משקיעים ולא מוותרים לעצמנו. ענת, עכשיו זה בעצם מילות פרידה, אבל כולנו יודעים שדלתך תמיד פתוחה עבורנו ותמיד תהיי כאן בשבילנו. ענת, מרגיש כאילו אתמול הכרנו ועלינו לכיתה י' והנה היום אנחנו מסיימים תיכון. אז באמת ענת, תודה רבה על מה שהיית בשבילנו ומה שאת עבורנו. את המורה הכי טובה שיכולנו לבקש. אנחנו מודים לך על כל החוויות והקשיים שעברנו ביחד. ככיתה אוהבים ומעריכים כיתת מב"ר שלך לתמיד. עדן והדר, י"ב 3 של הילה. הילה היקרה שלנו, אנחנו עומדות כאן עכשיו ועדיין קצת לא מאמינות. מאיפה מתחילים? אנחנו זוכרות איך הגענו ביום הראשון של כיתה י', קצת בשוק ולא מבינות מה הולך מסביבנו. ואת באת ואמרת לנו, אתם לא תספיקו למצמץ וכבר תגיעו לסוף כיתה י"ב. ועכשיו הגענו לרגע הזה. ואת צדקת, זה באמת הרגיש כאילו 3 שנים טסו להם בלי שהספקנו למצמץ. אבל עכשיו אנחנו יכולות להגיד שאלו היו 3 שנים מדהימות ומשמעותיות. 3 שנים עמוסות ומאתגרות. 3 שנים שבהם התבגרנו ולמדנו דברים חדשים על עצמנו, והרבה מזה זה בזכותך הילה. אז מה היה לנו? רוב כיתה י' למדנו בזום, פה ושם בין הקפסולות יצא לנו להכיר. את כיתה י"א התחלנו עם עוד קצת קורונה, המון אבל שיעורי היסטוריה, טיול שנתי, תקופת בגרויות, עוד טיולים, כיתה י"ב, סמינר שואה לתקומה, טיול שנתי, סמינר קיבוץ, מכינה לחיים, עלייה לירושלים, וזה עוד רק חלק קטן ממה שהצלחנו לזכור. לפעמים היה קצת מאתגר, לא תמיד זרמנו איתך ולא תמיד עשינו לך את החיים קלים, בכל זאת פרויקט הילה. אבל תמיד היה אפשר לראות שאכפת לך מאיתנו. לא משנה עם איזה בעיה באנו אלייך, תמיד חיפשת איפה את יכולה לעזור, ואם יש משהו שאת יכולה לשנות. תמיד השתדלת וניסית לנו להסתכל על הדברים בצורה חיובית. אין ספק שבזכותך 3 שנים האלה קיבלו אצל כל אחת מאיתנו פינה גדולה בלב.
אז לסיום מילה רצינו לומר לך תודה. תודה שהיית אוזן קשבת. תודה שנתת לנו להרגיש שאכפת לך מאיתנו. תודה על כל השיחות האישיות שהקפדת לעשות. תודה על כל הודעה קטנה בוואטסאפ ששאלת מה איתנו ולמה לא הגענו לשיעור. תודה על הרבה כיתה מושקעים. תודה שהקשבת. תודה שהתעניינת. תודה שהשקעת. תודה שחיזקת והחזקת אותנו. תודה על הכל. אנחנו מעריכות את כל מה שעשית עבורנו. אוהבות אותך וכבר מתגעגעות, כיתה י"ב 3. אילי, י"ב 4 של אבי. היידה י"ב 4. אבי, איפה אתה רק? שאני אדע למי אני מדבר? אוקיי, יפה. אבי היקר, מסל נור, יא חביבי. אז איך מתחילים בעצם לסכם 3 שנים? כמובן זה תמיד מתחיל ונגמר במשפט בערבית, אז ככה. יא אבי, מה תבכי עשן אינתה, ידחק לי הנוסר. אל תבכה שזה נגמר, תחייך שזה קרה. אז ככה, הכל התחיל שעוד הנגיפים היו באוויר, וחוסר הוודאות היה נוכח יותר מאיתנו. דווקא בתקופה זו התעקשת על ההתחלה לגבש אותנו ולהפגיש אותנו. ביחד כל הכיתה, כדי שנכיר אחד את השני. דווקא במקרה זה גם היה בבית שלך, לא מפתיע במיוחד. לאורך כל השנים פעלת להפוך אותנו לגוש אחד, מגובש וחזק. וגם על זה יש משפט בערבית. סתם, הפסקתי. איכשהו את כיתה י' עברנו בשלום, יחד עם כל מיני טיולים וסמינרים והרבה זומים, ואז הגיעה כיתה י"א. הכיתה שלעולם לא נשכח. בין בגרויות ראשונות, לשבועיים ישיבות מדרשות, לטקס יום הזיכרון ועוד הרבה טיולים שבדרך. מהחומר בתנ"ך עד הפרסטרויקה בהיסטוריה. ידעת תמיד ללוות אותנו בדרכך המיוחדת ולתת מקום לכל אחד להרגיש חופשי ובנוח, וחיפשת תמיד איך אפשר לעזור. ואז התחילה השנה המשמעותית עד כה בחיינו, ששם אנחנו מרגישים שבזכותך אנחנו מי שאנחנו. ידעת לעזור לנו לחשוב אחרת, לגלות פתיחות ולגלות מי כל אחד מאיתנו באמת. זה התחיל בסמינר שואה לתקומה עם שיחות עד השעות הקטנות של הלילה, וליווה אותנו בבחירה של שנה הבאה. ידעת לבוא ולתת את נקודת מבט שלך, גם אם לא תמיד כולם התחברו. אך תמיד הבנו מאיפה זה בא והרגשנו שאתה תמיד רוצה בטובתנו האישית. אנחנו יודעים שאתה קצת מתפדח מכל התודות, אבל לא יכולנו בלי, אז תחזיק חזק ויהיה בסדר. תודה על כל 3 שנים. תודה על שהיית שם בשביל כל בעיה. תודה שהיית אוזן קשבת וכתף תומכת. תודה שידעת לתת את העצה הנכונה בזמן הנכון. תודה על האווירה שיצרת בכיתה. תודה שהצלחת להביא כל אחד לידי ביטוי בחוזקות שלו. תודה על הטיולים, הטיפים וכל המעבר שעשינו. תודה על כל 20 קילו כנפה ו100 ליטר קפה שחור עם חווייג'. תודה על כל ערבי הכיתה וגם על הבקרים. ותודה על מי שאתה ועל מי שהפכת אותנו להיות. אוהבים, המסתערבים, י"ב 4. אסף ואילון, י"ב 5 של עקיבא. עקיבא, בספר קהלת נכתב הפסוק: כל הנחלים הולכים אל הים והים איננו מלא. אל מקום שהנחלים הולכים, שם הם שווים ללכת. במהלך שנותינו בתיכון היית הים שלנו. המקום אליו אנו הולכים כשקשה, כשזקוקים לכתף לבכות עליה, ואפילו לאיזה כף עתידוד או טוש מעורר. אתה המקום שאליו כולנו שווים, והים איננו מתמלא. גם אחרי 3 שנים עדיין יש לך כוחות להקשיב לחפירות, לבעיות ולכל דבר שעל ליבנו. כשהגענו למבוי סתום, כל אחד בנחל שלו ובדרך שלו, היית שם לכוון אותנו, למחוא כפיים כשצריך, ובעיקר לתת הרגשה שאתה שם. כשהגענו אליך בכיתה י' אמרת לנו: אני נותן רק למי שנותן לעצמו, אני לא ארדוף אחריכם. זה היה נראה מנותק ומבהיל, אבל אנחנו מוקירים לך על כך אלפי תודות. תודה שלימדת אותנו עצמאות, אחריות ובעיקר שיעורים חשובים בצדק ובאהבת האדם. אנחנו יודעים כמה קשה הייתה לך ההחלטה לחזור לחנך כיתה אחרי הפסקה ארוכה. אנחנו מודים לך על ההחלטה זו ובכל רגע ורגע, ובהזדמנות זו מבקשים סליחה על כל הפעמים שגרמנו לך להתחרט עליה. בשיר השירים נכתב: מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה ונהרות לא ישטפוה. עקיבא, לא משנה כמה מים יעברו בנהרות הפרטיים והמשותפים שלנו, שום דבר או זמן שיעבור לא יכבה את האהבה והערכה שלנו אליך. תזכור שכל הנהרות תמיד חוזרים לים, וכך גם תמיד נחזור אליך, לעצה טובה, הכוונה או סתם דרישת שלום. מאחלים לכל אחד מאיתנו הצלחה במסע האישי שלו, ובעזרת השם לעוד רגעים משותפים במסע שלנו איתך. אין סוף הערכה, י"ב 5.
במהלך השנים שלנו פה, בילינו שעות רבות וימים ארוכים מחוץ לבית. גם כשהיינו רחוקים, ידענו שתמיד יש מישהו שדואג לנו. הם נשארו ערים עד השעות הקטנות של הלילה בשביל שיחת טלפון בסוף יום טיול או תמונה מהפעילות האחרונה. הם דאגו למשלוחי אוכל, היו שם להתעניין בסוף שבוע קשה, או אפילו כדי לתת ולפנק ולתת את המרחב שצריך. אתם, הורים אהובים שלנו, עמדתם מאחורינו, תמכתם בנו והייתם שותפים איתנו במסע שעברנו. לא משנה כמה נודה לכם, זה אף פעם לא יספיק או יבטא את גודל הערכה שלנו אליכם. תודה שאתם תמיד נמצאים שם בשבילנו. אני שמח להזמין את דינה ידידיה, נציגת ההורים, לשאת דברים. צוות יקר, משפחות והורים, ובעיקר אתם הבוגרים שנכבדים פה. ערב טוב ושמח לכולם. הערב החגיגי הזה, שמציין את סיומם של 12 שנות לימוד עבורכם, הוא גם ערב חגיגי בשבילי. הערב אני מסיימת, סופית ובאופן רשמי, את קשריי הישירים עם מערכת החינוך. זהו. אין יותר שיעורי בית, אין יותר עבודות ופרויקטים, אין יותר אספות הורים, לא כתלמידה ולא כאימא של תלמידים. לפני 18 שנה נכנסה ביתי הבכורה בשערי בית הספר הזה, ואחותה ואחיה אחריה. היום אנחנו נפרדים. כבר כעת, מעבר לשמחה, מעבר להתרגשות, מבצבץ גם עצב והתחלה של געגוע. הגענו לגור בניר גלים כי חיפשנו עבור ילדינו בית ספר שהוא מקום בטוח. מקום שבו ילמדו ויעשו טוב. מקום בו יוכלו להתפתח ולצמוח. מקום בטוח. רצינו מקום פתוח. רצינו מקום שיעיז. רצינו מקום שלא יפחד מילדים שיכולים, מילדים מאתגרים, מילדים שמתקשים. רציתי מקום שיאפשר לי להיות הורה מעורב. כל זה לא השתנה במשך כל השנים, אבל בית ספר השתנה מאוד, וגם הוא התבגר והתפתח ממש כמו תפקידו של ההורה. אמה שמבה איילון כתבה את השיר שכבות. יד על הגב. כמה מפתיעה יכולה להיות יד על הגב. כמה מפתיעה יכולה להיות יד המונחת על הגב ברכות. כמה מופתע יכול להיות גב כשמונחת עליו יד ברכות. כמה מופתע יכול להיות הלב כשמונח על גבו גב, ועל גבי הגב מונחת יד, ועל גבי היד מונחת רכות. ועל גבי הרכות מונחות מחשבות טובות מאוד. אני חושבת שיש פה ממש מעט מורים שלא הצליחו ללמד מישהו מהילדים שלנו. ובכל זאת, גם הם, ובוודאי אותם אלה שזכינו להכיר באופן אישי, הפכו ברובם לשותפי החינוך שלנו. ברבות השנים זכינו להכיר מחנכים מסורים שרואים את הילד ומנסים בכל הכלים שבידיהם לסייע לנו לגדל אותו להיות אדם טוב. זכינו למורים שמניחים ברכות על הגב יד ועל גביה הניחו מחשבות טובות מאוד. הכרנו מורים שהשתדלו לשוחח עם הילדים ולא רק להעביר חומר, ומורים שהשתדלו להעשיר ולא רק להכין למבחן. זכינו במורים שידעו לוותר על יחידת לימוד כדי להיות השראה ומורה דרך. מה שניבט אליי כשאני מסתכלת על החוויה הכוללת זה שהייתם לנו שותפים טובים, חלקתם איתנו באחריות המשותפת לחינוך, עזרתם לנו כשהתגרתם אותם, כשהוספתם להם הערכים שלכם, כשעודדתם אותם וכיוונתם אותם בדרך, כשעזרתם להם לטפס על הרים אמיתיים ומטאפוריים, כשהתנסיתם ביחד, קידמתם שיח ודיון או חשיבה ביקורתית. הייתם שם בשבילם, לפעמים הכזבתם, ממש כמונו. יחד איתנו הבאתם אותם עד הלום, ובכל זאת, לכל זאת, באהבה, במסירות ובהתמדה. אני יכולה להגיד לכם משהו בנימה אישית. אני לא אהבתי את בית הספר התיכון שלי, וזה כנראה היה הדדי. אני רוצה להודות למערכת החינוך של בית הספר הזה, על כך שהילדים שלי
רוב הזמן הלכו בחיוך לבית הספר. אני מודה לכם, כי זה לא מובן מאליו בעיניי. ותודה מיוחדת שלוחה הערב לכל המערכת, למערכת התמיכה הטכנית, למורים המקצועיים, ובעיקר למחנכים אבי, עקיבא, הילה, אביה וענת, שליוו אותנו בשנים האחרונות. וכבר אמרתי שמעבר לשמחה ולהתרגשות מבצבצת גם התחלה של געגוע. ועכשיו הגעתי לחלק האחרון. החלק שבו מקובל לפנות אליכם, בוגרים יקרים, ולהגיד לכם דברים כמו כל העולם פרוס לפניכם, והשמיים הם הגבול. אבל אמא צעירה הייתי וגם זקנתי, ואני כבר יודעת שזה לא בהכרח נכון. לכן אחרי שאני עוקבת אחריכם, ואחרי ההתבגרות וההתפתחות שלכם, אני רוצה להגיד לכם משהו אחר. אומרים עליכם שאתם דור מנותק, שאתם לא חברתיים, שאתם תקועים במסכים. נהוג לצקצק בלשון ולהגיד שהדור הולך ופוחת. אל תאמינו. אני ראיתי חבורה חכמה ומוכשרת, חבורה רצינית ואיכותית. אני ראיתי חברות וראיתי מסירות, ראיתי התנדבות ונתינה, ראיתי אכפתיות וראיתי מצוינות. ומי שאומר עליכם שאתם פחות, לא מבין עד כמה נדרש מכם יותר, הרבה יותר ממה שנדרש מאיתנו בסיום התיכון. העולם שאני התבגרתי אליו היה עולם של שחור ולבן. נדרשתי רק לבחור. השחור היה דרך סלולה וככה גם הלבן. העולם שאתם יוצאים אליו יש בו הרבה יותר מגוון ויותר צבעוניות וגם הרבה אפור בין השחור והלבן. ואתם נדרשים לחקור ולהעמיק, להתנסות ולבחון, ליפול ולקום, לטעות ולנסות שוב, כדי שתוכלו למצוא על הרצף את הדרך המדויקת, הנכונה והמתאימה לכם. ממרום שנותיי אנסה לצייד אתכם בכמה תובנות, סוג של מראה מקום כציידה לדרך. ראשון והכי חשוב, תהיו טובים. תהיו רגישים לזולתכם, לאחר, לשונה. חינכנו אתכם לעמוד לצד הנזקק, אבל בבקשה, אל תתמקדו רק בהצלת העולם. תהיו טובים גם בדברים קטנים יותר. תהיו טובים ביום יום. תושיטו יד כשנדרש לשטוף את החדר או לנקות את השירותים. תחליפו נייר טואלט כשאתם מסיימים גליל. אל תחכו שאחרים יוציאו את הזבל. תשאלו אנשים מה שלומם ובאמת תקשיבו למה שהם עונים לכם. תביאו פרחים לאמא כשתחזרו הביתה. תכניסו בעצמכם את הכביסה שהסריחה בתיק שלכם בשבועיים שנעדרתם. תהיו טובים. הדבר השני הוא לא פחות חשוב. לתיכון, חשוב ככל שיהיה, אין יכולת לנבא שום דבר לגבי עתידכם. לא לכולם התיכון מגיע בזמן הנכון. לחלק מכם התיכון היה זמן פריחה, לחלק אחר הוא היה תקופה מאתגרת. חלק מכם נהנה מכל רגע, כשאחרים עמדו בצד ולעיתים אפילו סבלו. נדרשתם בשנות התיכון ליכולות ולמיומנויות שלא תמיד מתפתחות בשנות ההתבגרות. לא תמיד מתפתחות בשנים שבהם כביכול הן נדרשות להתפתח. אתם תמשיכו להתפתח, אתם תמשיכו לגדול, אתם תגלו שמה שחשבו עליכם בתיכון הוא לא בהכרח נכון, ובוודאי אינו מה שאתם. אתם תמצאו שנדרש לכם זמן, ושאתם יכולים לפרוח ביתר הצלחה בערוגות אחרות. אני בדיוק הדוגמה לזה, אז גם אתם יכולים. ואולי עוד תמצאו את עצמכם יום אחד, עומדים על הבמה, מברכים את בוגרי המחזור המסיים. ועוד משהו, אל תפחדו לנסות. מה יהיה הכי גרוע? שלא תצליחו ותצטרכו לנסות שוב? תפתחו אוזניים, תפתחו עיניים, תתעניינו, תהיו מעורבים. אתם אלה שתצטרכו בעוד כמה שנים להוביל ולהנהיג. כדאי לכם לשים לב להיסטוריה, לא פחות מלהישיר מבט לכל אתגר ולשאת עיניים אל העתיד. תזכרו ליהנות ממה שאתם עושים יום יום. הדרך חשובה לא פחות מהיעד. תהנו מהדרך, אבל תלכו תמיד קדימה.
כל צעד שתעשו נחשב. הגדילו ראש בכל אשר תלכו, סורו מרע, עשו הרבה טוב, בקשו שלום ורדפו. מצאתי לכם שיר שכתב איש אחד. עוד רגע. מצאתי לכם שיר שכתב איש אחד. באז לרמן שמו. הוא כתב שיר שנפתח לפי התרגום החופשי שלי במילים הבאות: גבירותיי ורבותיי בוגרי המחזור, אם אני יכול לתת לכם רק עצה אחת לעתיד, הרי זו ההמלצה להשתמש בקרם הגנה משמש. היתרונות ארוכי הטווח של קרם ההגנה הוכחו על ידי מדענים, בעוד ששאר העצות שנתתי כאן מבוססות רק על ניסיוני האישי. ולכן, מחזור סמ"ה, תאהבו את עצמכם, תזכרו שאנחנו גאים בכם ותהיו גאים במי שאתם, בחבריכם ובמשפחותיכם. כבדו את עצמכם על ההשתדלות, על המאמצים, לא פחות מאשר על ההישגים. יש לכם יכולות, יש לכם אפשרויות, אבל גם יש לכם מגבלות, ובוודאי שיש לכם עוד מה ללמוד. ויש לכם גם אותנו, הורים ומורים לשעבר, שאוהבים אתכם כל כך ועומדים מאחוריכם. לכו בכוחכם זה, עלו והצליחו. טוב, געגועים ששומעים אותך איתי מהזמן המטשטש, מהדרך המייאש. אם אוכל להיות עצוב לרגע וישמח, הגלים מתקרבים אך נשברים, חלומות ללא מילים, ופנייך אינם ברורים, פה בחוף המבטחים אפשר כמעט להגיע. אתה לא לבד,
אנחנו ממש מתקרבים לסוף הטקס, אבל נשאר לנו רק משהו אחד לאחרון. אני רוצה להזמין את הדס איתן ואריאל תחן, נציגי התלמידים. תפיסה. בקצה השביל אב מלמד בת לרכב על אופניים. הנה היא תופסת את תנועת הרגליים בגלגלי החיים. הנה היא מרחיקה. אנחנו מתחילים לרכב, קיבלנו דחיפה, ופתאום, בלי לשים לב, אנחנו רוכבים לבד. חלקנו רוכבים למדרשות וישיבות, חלקנו למכינות, וחלק ילך ישר למכינת הבית, הצבא. התקופה שלנו פה לימדה אותנו לדרש. קיבלנו הרבה כלים, בין אם זה חברתי, לימודי או אישי. וכמו שאמרו בהתחלה, היה לנו פה הרבה דברים. טקס פתיחת שנה שהרמנו ויצאנו ממש מתרגשים. סמינר שואה לתקומה שהראה לנו את הדרך שעברנו בתור עם ועזר לנו לעבור דרך משמעותית. הטיולים והטיול שנתי שיצאנו אליהם, שנתנו לנו להכיר את הארץ ברגליים וגיבשו אותנו לאט לאט לשכבה. שווקי הצדקה שהקמנו וערכנו כדי לתרום לסביבה ושתרמו גם לנו. משחקי הכדורסל של הנבחרות והאימונים שהיו חלק בלתי נפרד משגרת החיים שלנו. טיול החוליות הכי טוב שהיה פה בשנים האחרונות עם להקה מוכשרת והופעה מטורפת. פורים והפיכת סיני שעשינו לתיכון עם הרבה עבודה שהייתה הצלחה. סמינר קיבוץ שלימד אותנו את ערכי העבודה והשותפות כחלק מקבוצה ומהחברה שאנחנו חיים בה. ועכשיו בסוף, הטקס הזה שכולם עבדו עליו כל כך קשה והשקיעו ימים ולילות כדי שהוא יצא יפה ומרשים כמו שיצא, בשביל שנוכל לסגור את השנים שלנו פה בצורה הכי טובה שיכולה להיות ולהגיד תודה לכל מי שהיה פה בשבילנו ועזר לנו. תודה לכל מי שנתן לנו את הדחיפה והיה מאחורינו כל הזמן לבדוק שאנחנו לא נופלים. תודה למנהלים, למורים המקצועיים ולמחנכים. תודה גדולה לאיציק, עומרי, גלצי, אפיק ואלה. צוות הפנימיה היקר שלנו. הפנימיה הייתה בית שני עבורנו, הרבה בזכותכם. תודה על ההשקעה והמסירות, החום והאהבה שנתתם לנו. תודה גם לנתן יעקב, המדריך של התוכנית כושר קרבי בפנימיה, על ששעה להתעניין ועזר במיונים לצבא. תודה לסיגל היועצת וספיר הרכזת החברתית, על עזרה אינסופית, האוזן הקשבת והמילה הטובה כשהיה קשה. תודה לאורנה, בני, דליה, עינה והמזכירות על הזמינות והדאגה. ובסוף, הכי חשוב, תודה לחברים שהכרנו בדרך, האנשים שאיתם עברנו את השנים האלו. למדנו, טיילנו, ישנו ואכלנו ביחד. הם היו הכתף לבכות עליה כשצריך ולצחוק איתם על הכל ושבעזרת ימשיכו להיות. פרידה היא עצב מתוק. עם כל העצב של הפרידה, לפנינו התחלה חדשה. אני מאחל לכולנו שנהיה משמעותיים לסובבים אותנו ונדע למצוא את הייחודיות שבנו. נפיק את המרב מכל דבר, להיות הכי טובים שאפשר ותמיד לשאוף למעלה. תודה לכל מי שהגיע היום להיות פה איתנו, המשך ערב מהנה. אז אחרי שאמרנו תודה, התרגשנו וקצת בכינו, זה הזמן לעבור לחלק האמנותי של הערב. ההצגה שלנו מבוססת על הסרט המחזה סלאח שבתי! סלאח, עולה חדש, נער, שמגיע מהעיר הגדולה לקיבוץ המשונה ומנסה למצוא שם את דרכו. אנו מאחלים לכם ערב מהנה. Fire.
כשיורד הלילה מחפשת חוויות, לא רוצה רגוע, היא רוצה רק בעיות, חותכת את העיר כמו השליח של הוול. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדלים, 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 רונדלים. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדלים, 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 רונדלים. חיפשת חבל לך על הזמן, ילדה בצבע אדמה עם סרט על גמן, סובבה כמו רולטה כל מי שהתקרב, העמידה שני שומרים ממש בפתח של הלב. עשית הכל, הפכת כל אבן כל פינה, תגיד לך שלא, תביא לה את הירח כמו פנינה, תכשיט לצווארה, ובטח היא חושבת כולם אצלם בגן, עברו חיים שלמים והיא עדיין פה לבד. תיתן לה פרחים, תיתן לה אשראי, אתה ערף אותה קצת יותר מדי. מוסיק לגמרי זה תיק קטן, כל אחת זוכבת את התיק קטן, תיק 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 תיק, כל אחת זוכבת את התיק קטן, מוסיק לגמרי זה תיק קטן, כל אחת זוכבת את התיק קטן, תיק. יש הרבה כישלונות והרבה הצלחות, יש הרבה מריבות והרבה נקמות, הרבה השלמות, לחיצות ידיים וסליחות. רק אתה יודע איך, רק אתה יודע למה, זה הזמן שלך לומר מי נגד מי וכמה. אתה יודע מה טוב, יודע לחשוב, אין ממה לפחד, אתה חייב להשתחרר, לעזוב. לכי בחלום, לכי זה קדימה, עוף אל השמיים. גשם יורד וזה חורף, תל אביב חסומה וגם חיפה, של ילד של, אני אומר לך ושנינו נוסעים בדרכי עפר, מביט מבעד לסגורים, יש לנו ארץ למה עוד אחת, בחוץ שקיעה של יום שני, ערבים מתפללים כי איזה חג, חבר אני מסע כזה בחורף מסתכל, רגליו צרות עליו לא שוכחה, שנינו בנוסה, כל פוסן הוא אומר, אתה גם אבא, אתה גם בן אדם, מביט מבעד לסגורים, עיניים יש לו רגשות, כן כן, מוסר לך אויב עשה, נראה לו אנושי וגם פוחד, יש
אני לא מאמין, לאן הגעתי? ארץ ישראל, איזו קדושה. איזה אנשים טובים. היי. מאוד. שלום. שלום כמובן. ברוכים הבאים לקיבוץ, חברים יקרים! חבר? מי חבר שלך? היי חבר'ה, מה קורה? מה עושים אצלכם? מאוד. אהלן, כפרה, נעים מאוד. אני עמוס. תגידי, אבא שלך גנן? לא, אבא שלי רפתן. אחי, מה יש לך? עזוב את הכבוד. אז אני דוד. אז אני מרדכי, אבל אתם יכולים לקרוא לי מוטי. היי סלח, אתה איתי בחדר. חדר 9. חדר שהוא כמו בית. תלמידים רבים יתארו את חדרי הפנימייה כחדרים קטנים, צפופים ומחניקים. החדרים מאופיינים בחוסר סדר, קשת ריחות רחבה וחופש דקורטיבי שיש שיגדירו כמוגזם. איתך? בחדר? תקשיב, זה לא קורה בחיים. למה מי מת? אני רוצה את האחראי. אני רוצה את המנהל עכשיו. מי המנהל? איפה המנהל פה? מה אני עושה פה לא יודע, מה זה פה בכלל אני שואל, מכל הצדדים אני שומע, סלח פה זה ארץ ישראל, פה זה ארץ ישראל יא שרה, פה היה דוד המלך חי, פה אתה תחיה גם כן אינשאללה, בארץ ציון כדבר אדוני. אח יא רב יא רב, אח יא ווילי יא ווילי, איפה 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 ארץ ישראל. אח יא רב יא רב, אח יא ווילי יא ווילי, איפה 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 ארץ ישראל. ארץ ישראל. איך עזבנו שמה את הבית, את הכל שמנו במזוודה, איך דיברו אלינו שמן זית, אם תרצו אז אין זו אגדה, באנו כמו ביציאת מצרים, הילדים המזוודה אשתי, מן הבוקר עד צהריים, עברנו גם את ים הדידיתי. אח יא רב יא רב, אח יא ווילי יא ווילי, איפה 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 ארץ ישראל, ארץ ישראל. לקחו אותי באונייה, לקחו אותי לכאן, נתנו מיטה ופתיליה, צמיחה קרועה וגם שולחן, לקחו אותי חבובתי, נתנו לי בית שכולו מפה, לקחו אותי, מתי גם אני אקח, אח יא רב יא רב, אח יא ווילי יא ווילי, איפה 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 ארץ ישראל, ארץ ישראל. איך ראינו פעם משיח, איך שמענו את כל השופר, מנהל! דין, פה אין שלי או לבד, כולנו פה חיים ביחד, לא מפולקים, חיים משותפים. ביחד? הכל פה עושים ביחד? הכל ביחד, צלח, הכל! מתקלחים באותם מקלחות, אוכלים את אותו אוכל, שותים באותם מים. מה היא אומרת? מה זה שותים אותו מים? בואו נראה לכם את הכל! הבוקר בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע ולעבודה. מה אתה חייב אצל לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז 3, 4 ולעבודה. הערב בא
כאן זה המדגרה, השם מאחורה, תסתכל אבל, נו. והשם שם בחוק, הקוד שם זה 1357 סולמית. נו באמת, סרוק, אתה לא רואה שאתה משעמם אותם? אתם יודעים שסלאח היה בלהקה באמריקה? סלאח, אתה יודע שגם לנו יש כאן להקה? כן, סלאח, אתה יודע, אני הקמתי את האף בחוליות. קוראים לה החדרים של הכאפה. קלטתי לך בת שבע, את רוצה לשיר לו את השיר? בדיוק. מה? איזה שיר? בואו אחריי. Let's get down to business. To defeat the hunt. Did they send me dollars? תהנו כולם, חוף והמים, קוקוס ביד, והנשמה שלכם עולה ויורדת. עולה ויורדת. תנו רק שלנו להשתחרר. אם רוצה לנו ימינה, שלנו ימינה. אם רוצה לנו שמאלה, שלנו שמאלה. כמובן לא נשכח נשימות. פעם נשמע פנימה והחוצה. פה בנו שמתנפח ומשתחרר. מי זה הטרול הזה? המילה טרול. המילה טרול נגזרת מהמילה הטרלה. חמידות לצון, הטמנת פח וכן הלאה. זהו כינוי עבור אדם המטריל במעשים ובמילים, ובכך גורם לנמען לחשוב משהו אחר מן הדבר האמיתי. הוא צריך רופא, הוא וכל החיילים שלו. תכיר, רב סמל איציק כהן, מנהל פנימייה בשטח. יאללה, סלאח, תצטרף. ממש. כשאני אעשה את הדבר הזה, נראה לי אנחנו נתחתן. אל תדאג, בהתחלה כולנו היינו ככה, ועכשיו אנחנו עושים את זה פעם בשבוע. לא יודעת מה איתכם, אבל אני מורדת. נלך לחדה? כן, חדה! מה זה חדה? חדה, חדר אוכל. חדה, או בשמו המלא, חדר אוכל, משמש כנקודת תדלוק של התלמידים, על אף שדיווחים רבים בדרך כלל יוצאים רעבים יותר. המבקר המתמיד נוהג להחתים כרטיס בשירותים בכניסה וביציאה על מנת להיות מוכן לביקור הבא. אוקיי, תחזיק חזק, אתה מוכן? אוקיי, תקשיבו טוב, זה הולך ככה. יום ראשון יש את כל השאלות משבת, אבל רק תסמוך עליי. אני צריכה לקחת אורז עם אורז, כאילו. הגענו לסין או לישראל? אם חשבת שיום ראשון גרוע, אז חכה אם מגיע יום שני. יום שני, אוי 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 יום שני. יש את השאריות של השאריות של הפילואות. אבל לפחות אחרי יום שני מגיע יום שלישי. יום שלישי הגיע, והוא בא בדיוק בזמן. כמה שחיכיתי כבר בעצם למה שהוא משפיע. מה יש בשלישי? וואי, יום שלישי זה יום החלומות. בשלישי יש קוסקוס קלאסה. אבל יום רביעי זה היום מושלם. ביום רביעי מתחילים להכין את האוכל לשבת. ולכן הכל, אולי חוץ מהאורז, טרי. או לפחות מרגיש ככה. אבל תיזהרו, אורנה מקציבה לכל ילד בדיוק שליש מנת בשר. אז תבחרו בחוכמה. בקיצור, מוזר, אבל הכל פה מוזר, את זה כבר הבנתי. לחיים, לזרוק מפיות לשמיים, לדרוך ענבים ברגליים, בלי פחד ובלי נעליים. לחיים, למשה, לרגע קטן של אושר, עם סיסו ושמחו ודרומר, עד הבוקר. לחיים, עיניים, כפיים. שתיים ושלושים. דוד ומוטי בחדר האוכל אחרי קערת אורז ושליש מנת בשר. הרעב בוער בהם. בראשם מתרקמת תוכנית. האם הצליחו להשיג עוד מנת פולקה אחת? שמע, דוד, אני רעב של החיים, אחי, מה עושה? אני גובה אשמה, זה לא הגיוני. זהו, החלטתי, אני הולך לקחת עוד מנה. אין סיכוי, אחי. דליה אמרה, שליש מנת פולקי כל אחד. אין. די, נמאס. די, מה זה הדיקטטורה הזאת כבר? לוקח עוד פולקה. עזוב, דליה שם שומרת על הכל, זה כמו בונקר. טוב, נו, יש רק פתרון אחד, טוב? לא אסכים בחיים. תוותר מראש, אחי, אין סיכוי. סרודיק, מה אומר אח שלי? אני לא מביא לך. מה לא מביא לך? הוא עדיין לא ביקש. אני לא מביא לך עוד פולקה. סרודיק, בחייאת, אין לך אני אמור לחיות?
שליש מנת פולקי. נראה כמו בעיה שלי? מרגיש לי כמו בעיה שלך. נו, סרוליק, רק 3 פולקי קטנטנים. לא, יקרה, לא לוקחים מהחדר של הקיבוץ. לא, אנחנו נכין לך סנדוויצ'ים כל השבוע. שבוע? בשביל שבוע? שבוע בשביל לקחת מהחדר של הקיבוץ? מחזר התורנויות, חודש שלם. לא שווה את זה. בחדר של הקיבוץ. אתה לא קולט? טוב, נו, אין ברירה. אני לא רואה שום אפשרות אחרת. הבוקר בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זרע? בשלוש ארבע ולעבודה. בערב בא, אז תגיד תודה. שלוש שבת ולמנוחה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? וואי, שמעו, איזה לחץ. סוקרות הסמינר קיבוץ היום, אני חייב לדעת מה אני... וואי, מצב שאני לא צוות מטבח. חייב צוות מטבח. חייב! וואי, סלאח, אתה לא מבין את זה בגלל זה. אנחנו חייבים להיבחן. בוא נהיה יחד, רכזי משק. בדוק. מה זה סמינר קיבוץ? רכזי משק? צורת השאלה, אני יודע. סמינר קיבוץ הינו מסורת רבת שנים בבית הספר. שבוע של עבודה והקמת קיבוץ חדש, אליהם נרתמים כל התלמידים ועובדים כדי להפריח את הקיבוץ. מטרת סמינר הקיבוץ לקדם את האחריות האישית והקבוצתית של כל אחד ואחת והשותפות הכללית של כולם, על אף מקרים רבים של העלמות כספים בדמות טיפים אותם נהוג להכניס לקופת הקיבוץ. רכז המשק, התפקיד המבוקש ביותר לשבוע הזה. אחראי על ניהול הקיבוץ ושיבוצי העבודה. מרידות והתקוממויות עם עניין שחר בסמינר לאורך הדורות. ומרכזי משק רבים עלו ונפלו כזבובים עקב הפיכות מוצלחות. אני רוצה להיבחר. אני רוצה להיות רכז משק. יש לך את הקול שלי, סלאח. העם איתך. תראו מפה, גולדשטיין, מה אומר חבר? שלום. מי כבודו? כבודו? השם זה סלאח, למה מי שואל? אדוני, אדון סלאח, מה איתך? מה עצבים? בסך הכל שמעתי שבא חבר חדש לקיבוץ. באתי לפגוש אותו, לראות מה קורה, מה העניינים. ידיד? הוא מנסה להיות נחמד עליך, להיות חבר שלך. חבר, אח שלי, למה לא אמרת? וואי, איזו דמות נפלה עלינו. דמות, אדם. האדם המתנהג ופועל בצורה שלא משקפת את יופיו האמיתי למען מטרה מסוימת. בדרך כלל ניתן יהיה לראות את התופעה כאמצעי להגברת פופולריות, ניסיון להצחיק, הגשמת המין השני ויצירת חברים. התופעה אינה וידועה ומקובלת על ידי הסביבה. אל תדאג, אני בטוח שיצליח להשתלב בסוף, לא? נראה. הבוקר בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע ולעבודה. זה היה בסוף הקיץ, האוויר היה חמים, הוא רכב על אופניים, לה היה מבט תמיד, הם הביטו בעיניים וידעו זאת אהבה. השמש בינתיים נעלמה בים, הוא הזמין אותה לגלידה.
קפה אפור. הוא לקח אותה הצידה בחיוך, בחיוך. בחוצת ריקו הצידה עם הג'ינסים הכחולים. אצלי זה העיר עידה, גילי, גילי. הם היו האוהבים הצעירים ברגעים הכי יפים של החיים. העולם שייך תמיד לאוהבים הצעירים ברגעים הכי יפים של החיים. מתחבקים ומסתכלים בחלון הלבן. You've got a friend in me. You got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed, you just remember what your old pal said. Oh, you've got a friend in me. Yeah, you've got a friend in me. You got a friend in me. You got a friend in me. You got trouble, I got 'em too. There isn't anything I wouldn't do for you. We stick together, we can see it through. 'Cause you got a friend in me. Yeah, you תשמעו, got בוא נסביר לכם מה זה. זה לא גיגי, זה לא בצ'ה, וזה בטח גם לא בריחה. זה רוטופלקס. רוטו, מה? ערב טוב, צופים וצופות, קיבוצניקים וקיבוצניקיות. ברוכים הבאים לעוד סשן ידיעות מרשות מאת ערוץ הקיבוץ. אז, החדשות הראשונות שלנו יגרמו לכם להלם. זמן קצר לאחר הגעתו של סאלח שבתי לקיבוץ, נודע מקורביו כי הוא נמצא בתחילתה של מערכת יחסים, אם לא אשר, מבת שבע שלנו. בדיוק היום, הזוג המתבשל נתפס ברפת. רגע, ברפת שלנו? כן, והנה טיעון. איזה מתוקים. אין עליהם. אז נאחל להם המון בהצלחה, חתונה בדשא, במהרה בימינו. אמן. טוב, כידוע, הגיע הזמן להחליף את יוסקי הזקן. ושוב, יש בחירות למרכזי הקיבוץ. מי ירוץ? מי ייבחר? ועוד ידיעה, יש מתמודד חדש מאוד מעניין. סאלח שבתי המפתיע. האם יצליח בכלל להשיג קולות? אני לא חושב. אבל לנושא אחר. מחקר חדש סביב התעלומה הגדולה בהיסטוריה של הקיבוץ. איך האוכל בחדר האוכל כל כך גרוע משבוע לשבוע? איך הגיוני? האם היגייני? עוד נראה. רגע, ידיעה מרעישה שנודע לי עכשיו. המשטרה בראשותו של רב פקד עמרי פז מבקשת את עזרת הציבור במציאת פותח המטף. על פי עדויות, זהו תיארו של החשוד. מלחיץ. אז, לילה טוב וניפגש במורה הבאה. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. 'Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties, trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight
just try to touch my junk. Gonna smack him if he getting too drunk. שקט, שקט, אוקיי, אתם מוכנים לתוצאות? צוות לוגיסטיקה! דוד! חנה! עופרה! צוות דן! מזכירת פנים! וואי וואי. בצבא! רגע, עם מי? גולדשטיין! יש! נבחרתי! איזה אשר! אני רוצה להודות להורים שלי שהיו איתי כל הדרך, ואני רוצה להודות לשירי המנהלת. השעות שהייתי מחוץ למשרד שלך לא היו לשווא. תודה רבה, תודה רבה. אליו. הוא הגיע אלינו ממש לא מזמן, וכבר טיפס כל כך גבוה. רכז מש, קבלו אותו סך שבתי! תודה רבה, הם מחכים מהר. כל זאת פרוטקציה, באלוהים. לבד בבית בלי אישה בלי בית פקד שם כסף חתיל 70 שנה בשביל לקנות אישה לחתונה מה בירה רסם? אולי יודע אולי 30 דינר אולי גיביה אולי 30 דינר אולי גיביה איפה בת שבע? ראית את בת שבע? לא, לא. הרים ראשי Cause all of the small things that you do are what remind me what I felt for you. בת שבע? למה את בוכה? שבנות יפות לא בוכות, נכון? כשאת בוכה את לא יפה. נו, ספרי לי, מה ליבך? אבל סלח, אמרנו שנהיה יחד, רק איזה משק. בכלל לא שמת לב שאני מהגולדשטיין הזה? רציתי להיות איתך וזה נראה שזה בכלל לא אכפת לך. מה? בת שבע? אבל נבחרנו, שנינו. זה מה שרצית, לא? לא יחד, רציתי שנהיה יחד, אחד עם השנייה באותו התפקיד. טוב חיה, תשמעי מה אני עושה. אני מעיף את הגולדשטיין הזה, אבל את מבטיחה לי שאת לא בוכה בחיים, אה? חיים שלי, את בת שבע. יואו, סלח, כמה אני שמחה שהגעת לקיבוץ? איך אתה מרגיש? שמח שהגעת לכאן? תכלס, קיבוץ נדיר. הכרתי פה מלא אנשים חדשים, יש גזות של חדה, ואורז, ואורז. אבל כשיש אנשים טובים, מה צריך יותר מזה? אבל כאילו פה, את יודעת, אני חבר שלכם, את יודעת מה היה בעיר שלי? לכל אחד היה רכב משלו, ולא המיולים האלה שיש לכם פה. חדר משלו, סופר שכולם יכולים לקנות בו, ולא רק הקיבוצניקים. כל אחד היה מקלחת גדולה, לא צריך לקום לתורנות מועדון, לא צריך לקום בבוקר. ואין, אבל אין דבר כזה להתחלק בשמפו. לא היה ולא יהיה כמו העיר. סלח, אתה אמיתי איתי? אני לא מאמין שאתה מעדיף את העיר על פניי. מה נראה לך?
ולפני סיום סוגר כבר את השער, מרפא מן העניין, חומק אל תוך השיר. והיא לפני סיום שואלת, האם אתה נשאר? האם השיר ימנע מבעדנו להמשיך? לא זה בתהליך עבור אף אחד, אנחנו שניים תמיד, בינינו אלוהים אחד. ואת עבורי כמו שתיקה דקה, וכך או כך לא עוזב גם אותך. ואני בקיבוץ תורנית בחדר, עושה פה עניין, חומקת מהעיר. והוא לפני שיעור, האם אתה נשאר? האם השיר ימנע מבעדנו להמשיך? לא עוזב את הקיבוץ עבור אף אחד, אנחנו שניים תמיד, בינינו אלוהים אחד. ואתה עבורי כמו שתיקה יפה, וכך או כך לא עוזבת אותך. ריבונו של עולם, it's Allah talking to you, סלח שבתי, אתה שגלת אותנו מאליכין, מעומקי הייאוש של החטיבה. תסתכל עליי, איך אני נראה. אין מים חמים במקלחת, קפה נורמלי לא שתיתי כבר חודש. קיבוצניקים פה, אפילו את הכפכפים שמים גרביים. וגם בת שבע. לא יודע, אני לא מנסה לא לפגוע בה. אנא, עשה משהו, תן סימן לסלח שבתי. תן סימן שאתה מסכים, סימן, קטן. בת שבע? תמתין. בת שבע? אתה לא רואה שהיא מדברת איתנו? נו, בת שבע. תדבר חופשי, אני לא שומעת סודות בפני חברים שלי. סלח, יש לך סודות? מאיתנו? מה, אתה לא זוכר שאנחנו מתקלחים ביחד? אולי, יש כל מילים, אתה לא רוצה שידעו פה באיזה שמפו אתה משתמש, אה? שמפו רצפות, זה גם סוג של שמפו. אחלה שמפו. טוב, נו, בת שבע, בואי רגע. נו. תרגע. טוב, בת שבע. נו, תתחילי. סלח, אתה אדם מיוחד. עזרת לי לצאת מהבועה של הקיבוץ ולהכיר דברים חדשים. אתה חכם ומצחיק. אני מצטערת שהתעלמתי ממך מקודם והתעצבנתי. פשוט היה לי מוזר ומשונה ומצטערת. טוב, שמעי בת שבע. מאז שהגעתי לקיבוץ, החיים שלי עברו סיבוב של 180 מעלות. הכרתי פה אנשים, בחיים לא חשבתי שאני אתחבר אליהם, במיוחד לא הגולדשטיין הזה. אבל עכשיו זה ברור לי. המקום שלי זה פה, איתך בקיבוץ. זה לא באיזה עיר או יישוב. לא בבית ספרנו, בשביל מה נהייתי מנהלת?
יחליט דבר בינינו גם אם העולם מתעסק ביום אחד מקומי תמיד יהיה לצידנו לאורך כל הדרך אני האוהב את תמיד היית הכל בשבילי בזכותך למדתי מה הוא לי אני מתנה כזאת שבאה בחיים צריך לשמור עליה עוד לעולמי אלטמן, יפתח! וואלק, לא חשבנו שככה זה ירגיש וואלק, שנסיים י"ב ויהיה פה קצת רגיש וואלק, עזבו אותי מצבא אני מכחיש אני לא חשבתי וואלק, שחוויות יתחילו לי להסתבר וואלק, חוליות טיול שנתי זה לא חוזר וואלק, בגרויות יש לי פה ושם עובר זה כואב בלב ואל תשאל כמה אני מסיים תיכון זה חתיכת רמה מי שמואב אסור לשאול אותו למה יושבים בספסלים פה יחד כל החברים יש פה סחר מפתחות לכל השערים 6 שנים הפכו אותנו לאחים מושקין למה אין פה חניות? הכניסה אני חוסם יקירי אל הפוסט וואלק מהמם יושב במועדון אז אני לא יכול לישון כל הכסף הלונית אני באבדון וואלק קשה לשכוח את הרעלת וואלק זה מן הקיבוץ בלי שבת וואלק בכל משחק בג'אנגל נותן את הנשמה וואלק מי האמין שסיימנו עוד שנה זה כואב בלב ואל תשאל כמה אני מסיים תיכון זה חתיכת דרמה מי שמואף אסור לשאול אותו למה כל יומיים מוצאים חולצות על עוקב שבת בוטלה אין לי כוח שוב להתאכזב לא האמנתי שככה אני אתאהב ברררם פם פם אימא'לה וואלק כל בוקר ב8:30 וואלק המורים שולחים הודעות מיואשים וואלק חבל שאין את מי להאשים אני לא חשבתי וואלק יורדים לחדה בטור כמו כנופיה וואלק ומשם עוברים לשנץ בפנימיה וואלק קבל מטח ביצים בדרך כל שנייה וזה הזמן שלנו הלאה להמשיך עוזבים את הבית וזה חתיכת תסביך את הזמן שלי פה רוצה להאריך איי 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 החיים האמיתיים עכשיו רק מתחילים מכינת צבא אולי גם לימודים 6 שנים תודה לכל המשתתפים דוויסה בומבי גלצי גלצי 2 ויזה גם פה הצמחנו, החיים נכונו לעוף, הרוח והשמש של תיעוד דואט. בתוך כל המרוץ הצלחנו להאט את הקצב והעצב התהפך למטות. אחרי כל המילים למדנו איך לשתות. 24 שעות של אושר טהור תפסנו באמצע יום. ירדנו על החוף, התחלנו קצת לישון בתוך חופש והחושך מפוצץ כוכבים. קרבנו זה טוב כי היינו רעבים וזה יום שלא יחזור, רק אנחנו והאור בוא נסחוט אותו עד הטיפה האחרונה, כי זה יום שלא יחזור. בואי לא ניתן
יבוא, תקרא לנו הבטן, לצחוק באמונה. זרקנו מטבע לאיש שמנגד, כנצח ובבצח יגשו הקמטים. חתרנו אל עצמנו בסירה של משוטים, כי זה יום שלא יחזור, רק אנחנו והעם. בואי נסחוט אותו עד השאיפה האחרונה, כי זה יום שלא יחזור, בוא לא ניתן שיעבור, שתיקח